שלום משקיעים וסוחרים יקרים. הקהילה האנליטית בקשר סיסטם, גורו מרקטס. נתחיל עם מידע מסכם על החברה. קצת יותר נסתכל על כל אינדיקטור ביתר פירוט. במידת הצורך, תוכל לעצור את הסרטון. אנו מציעים שתסתכל מקרוב על כל האינדיקטורים של החברה המדוברת. כעת נסתכל על האינדיקטורים העיקריים של התאגיד, White Mountains Insurance, ticker, WTM. הסקירה נעשתה תוך שימוש בנתונים עדכניים נכון ל-25 במאי 2025. לפי סיווג גורו, מרקטס חברה White Mountains Insurance שייך לקטגוריית המשנה. Fear Exchange, 5 ארגונים משתתפים בהערכה, זה לא מייצג. חפש את טבלת ההזמנות בסוף הסרטון הזה. התוצאה הכוללת של החברה הנבדקת היא כדלקמן, 8 מתוך 10 נקודות. הציון הממוצע של תת הקטגוריה הוא 1.7 נקודות. אם מסתכלים בצורה רחבה, בתוך השוק בכללותו, אנו רואים שהתוצאה הממוצעת עבור השוק כולו היא 1.9 נקודות. מול הציון של 8 נקודות White Mountains Insurance. על ידי השוואת תנועת מחיר המניה של החברה White Mountains Insurance ומניות תת-קטגוריות. אנו יכולים לראות כי במהלך 12 החודשים האחרונים מניות החברה White Mountains Insurance הראה דינמיקה של 0.2%. מול שינויי מחירים בתת הקטגוריה 4.3%. שווי השוק של החברה White Mountains Insurance מוערך ב$4.59 מיליארד. עם שווי קטגוריה של $14 מיליארד. White Mountains Insurance מהווה נתח של 33.412%, הוא אחד המובילים בתת הקטגוריה. השווי בספרים של החברה הוא $4.38 מיליארד. וההיוון של תת הקטגוריה הוא $11 מיליארד. White Mountains Insurance מהווה 38.338%. לאחר השוואה בין המניות של שווי שוק המניות והמאזן, אנו רואים את הדברים הבאים. לחלוק White Mountains Insurance בתת הקטגוריה בהערכת שווי השוק הוא 33.412%. שווי הספר הוא 38.338%. זה 15% יותר מנתח שווי השוק. הערכת חלקה של החברה בהיוון השוק והמואזני של תת הקטגוריה, טוב, 1 נקודה. לארגון הנבדק יש חובות של $0.657 מיליארד. ההתחייבויות הפיננסיות לאבן מהוות 15% מהון החברה. דירוג ההתחייבויות הפיננסיות של החברה, טוב, 1. יחס המחיר לרווח של החברה הוא 167.5. הממוצע עבור תת הקטגוריה הוא 562.5, שהוא נמוך ב-70% מאשר עבור תת הקטגוריה. הערכת יחס מחיר שוק לרווח בהשוואה לארגונים בתת הקטגוריה, טוב מאוד, 2 נקודות. הרווחים ב-12 החודשים האחרונים היו $27 מיליון. הרווחים ב-12 החודשים הבאים צפויים להיות $296 מיליון. הערכת מדדי רווח עתידיים צפויים בהשוואה לתת הקטגוריה, טוב, 1. יחס הערך להכנסות של החברה הוא 2.1. הממוצע בתת הקטגוריה הוא 2.8, שהוא נמוך ב-25% מאשר בתת הקטגוריה. הערכת יחסי שווי שוק להכנסות בהשוואה לאינדיקטורים של תת קטגוריות, טוב, 0.5 נקודות. ההכנסות ב-12 החודשים האחרונים היו $2,170 מיליון. ההכנסות העתידיות ל-12 החודשים הקרובים צפויות להיות $4,140 מיליון.
הערכת האינדיקטור של מחירות עתידיות צפויות בהשוואה לאינדיקטורים בתת הקטגוריה. טוב, 1. השוליות היא 1.3%, עם ממוצע של 0.5% בתת הקטגוריה. ההבדל בין ממוצע קטגוריית המשנה לביצועי החברה הוא 0.8%. הערכת רווחיות בהשוואה למדדי תת קטגוריה. טוב, 0.5 נקודות. חלקה של החברה לפי מספר עובדים בתת הקטגוריה הוא 15.383%. זה 117% פחות מנתח שווי השוק. סכום הון השוק לעובד בחברה הוא $5,139,000. בעוד שבתת הקטגוריה יש $2,366,000. ההבדל בין ממוצע קטגוריית המשנה לביצועי החברה הוא 117.2%. הערכת היקף הון השוק לעובד בהשוואה לאינדיקטורים בתת הקטגוריה. סביר, 0 נקודות. סכום הרווח לעובד בודד הוא $30,700. הממוצע עבור תת הקטגוריה הוא $4,200,000. וההבדל בין ממוצע קטגוריית המשנה לביצועי החברה הוא 630%. הערכת רווח לעובד בהשוואה לאינדיקטורים של חברות בתת הקטגוריה. טוב, 0.5 נקודות. חלק ההכנסות לעובד בחברה הוא $2,430,000. קטגוריית משנה, $839,000. ההבדל בין ממוצע קטגוריית המשנה לביצועי החברה הוא 190%. הערכת הכנסות לעובד בודד בחברה בהשוואה לאינדיקטורים של חברות בתת הקטגוריה. טוב, 0.5 נקודות. היקף עסקאות השורט הוא 2.1%, כאשר ממוצע עבור תת הקטגוריה עומד על 4.2%. זהו מכוון לחיצה קצרה. מכוון טכני RSI 14 מראה רמה של 48% עבור החברה White Mountains Insurance. עבור תת הקטגוריה, רמה זו היא כ-43%. מחיר המניה הנוכחי של החברה הוא $1,783. הערכת מחיר הקונצנזוס למניות החברה אינה ידועה. הדינמיקה של המחיר בפועל ותחזית הקונצנזוס אינה ידועה. בוא נלך לטבלת ההזמנות, שעומדת לרשותך, הקישור נמצא בתגובה המוצמדת. טבלת הסדר מכילה את כל ההחלטות המקובלות בציבור בעונה נתונה על ידי מערכת ההתייחסות. גורו, מרקטס. הגישה לטבלת ההזמנות היא חופשית ופתוחה לחלוטין, קישור בתגובה המוצמדת. על סמך תוצאות הערכה White Mountains Insurance. מערכת מידע והתייחסות להערכה גורו, מרקטס מתקבלת החלטה. לפתוח עסקת קנייה ו-783.09 למניה. ההזמנה פתוחה מכיוון שלחברה יש הערכת שווי גבוהה יחסית. הערכת הארגון מבוססת על מתודולוגיית הערכה, מדד הקים. רווח לקחת נקבע על 1,905.96. הפסקת הפסקה מוגדרת ל-1,660.22. במקרה שההזמנה לא תיסגר על ידי טייק פרופיט או סטופ לוס. אז הסדר יתוקן אוטומטית בהתבסס על תוצאות מפגש ההחלפה ב-24 ביוני 2025. או ביום העבודה האחרון לפני התאריך הנקוב. טלפרינטר, BWIN, תהיה הוראת איזון למחירה. הסרטון על הזמנת היתרה יפורסם או כבר פורסם בערוץ זה. במקרה של סגירה של כל אחת מההזמנות, העיקרית או האיזון. הסדר ההפוך נקבע במחיר הסופי. תודה ענקית לכולם על הצפייה בסרטון הזה ועל השימוש במערכת העזרה מגורו מרקטס.